הקדוש ברוך הוא צדיק, נתן לנו את ימי העומר הקדושים. תודה רבה. נתן לנו את ימי העומר הקדושים. מה העבודה שלהם? במה פתחנו היום? אהבת ישראל. אהבת האדם, מעצם מאותו אדם, כמו שהוא. בלי תנאים, בלי סנקציות, בלי עניינים. כמו שהוא, תכבד אותו. תקבל את השני כמו שהוא. השבוע השני של העומר, שבוע של מידת הגבורה. מה זה גבורה? שורש גבול ומידה. כל העולם בנוי על גבולות. אדם שרוצה להצליח בחיים חייב גבולות. מאוד מסוכן שמאבדים גבולות. שמע, תשתה כוס קפה עם כפית סוכר, שתיים, זה מאוד טוב. אבל 9 כפיות סוכר, איפה באת? שים כף מלח בסיר טוב, שפוך קילו מלח, שמע, תעשה כל וחומר, עם כפית כזה טעים, אני אשים טריילר במלח, בסיר. הבנת, זה חומצה כבר, זה לא אוכל כבר. מאבדים גבולות, מאבדים הכל. בשבוע הזה קונים גבולות. בחינוך ילדים, בזוגיות, בפרנסה, בשמחה, בעבודת השם. כל דבר צריך גבול. שינה צריכה גבול, אכילה צריכה גבול, כל דבר בחיים צריך גבול. אדם שיש לו גבולות, אפשר לסמוך עליו, אפשר להעמיד עליו עולם. אדם שאין לו גבולות, אי אפשר לעשות כלום איתו. לכן זה אחד השבועות הכי חשובים בשנה. לכן כל שנה בשבוע הזה, התעוררו כל המחלוקות של אהבת ישראל. והעבודה בזה, להציב גבולות לעצמנו, ולא להיכשל. וזה העבודה של השבוע הזה כל שנה.